ישתבח הבורא בכל עולמות, אחים יקרים, השם ישמח אתכם לכולם, השם ייתן ברכה, רפואה וחיים, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, יציל אתכם ואותנו ואת כל בית ישראל מכל דבר לעולם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן. בעזרת השם יתברך, חברים יקרים, השם ישמור עליכם, נגיד כמה נקודות חשובות בסייעתא דשמיא לזמן הזה, לתקופה הזאת, בעזרת השם יתברך. ראשית כל צריך לדעת שזה זמן עדנה דריתך, בלשון חז"ל זה נקרא עדנה דריתך, שזה זמן ששולט דין בעולם. מגפה זה דבר שלא עלינו, לא עליכם, זה עדנה דריתך, זה דין בעולם, כמו שאומר הזוהר הקדוש. לכן בזמן הזה צריכים להיזהר ולהישמר ולשמור קלה כבחמורה. ממש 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 לשמור ולהיזהר קלה כבחמורה, גם בדברים שלא היינו נזהרים עד היום. עכשיו, בגלל כל המצב, צריכים להיזהר ולהשתדל ולהתאמץ בכל הכוח, בכל העניינים, בשמירת שבת, בשמירת הברית, שמירת העיניים, כיבוד הורים, הברכות, לימוד התורה, נטילת ידיים, ברכת המזון, קריאת שמע של המיטה, את הוידוי של קריאת שמע של המיטה. בעיקר הכל זה שמירת הברית, שמירת הברית היקרה, שמירת העיניים, כי אם אדם פוגם בעיניים, אף על פי שהוא אומר, אני לא פוגם בברית, אני רק רואה כל מיני דברים לא צנועים, שידע ודאי שהוא פוגם ברית. כמו שכתב הבן איש חי הקדוש בשם בנו רבי יעקב חיים, שאם אדם חס ושלום פוגם בעיניים, אז הוא פוגם את הברית. לכן צריך לעשות מסירות נפש, לשמור על הכל קלה כבחמורה. וביותר בקדושה, בעזרת השם יתברך, ביותר ביותר בעזרת השם יתברך, כי הזוהר הקדוש אומר שאנדרלמוסיה באה לעולם, המגפה, השטן, הקורונה, כל הדברים האלו, השם יגער בהם, יגער אדוני בך, השטן וידום, אמן. אומר הבן איש חי הקדוש, שבזמן הזה צריך לדעת שאנדרלמוסיה באה לעולם בגלל העניין של הקדושה, עניין של אבון זרל ותלה, הנשמות האלו שנידחות, כל הנשמות האלו, הילדים, הזרע שצועקים ובוכים בעולמות העליונים. לכן על זה באים כל מיני דברים קשים כל כמה שנים, רחמנא ליצלן, וזה הבכייה של כל הילדים האלו על כל מה שנפגם וכל מה שפגם, רחמנא ליצלן, היסוד, מה שנפגם היסוד, מה שפגמו ביסוד, לא עלינו, לא עליכם. והוא רחום מכפר עוון. לכן בעזרת השם למסור נפש, מסירות נפש, כל אחד יקבל על עצמו קבלה גמורה בלב הנפש, אני לא פוגם, לא מקלקל, ככה קדימה, קודם כל 40 יום קדימה, לא פוגם, לא מקלקל, 40 יום קדימה, שמירת הברית חזקה ביותר, חזק, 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 ממש במסירות נפש. כשאני אומר חזק, זה אומר שבעזרת השם יתברך למחוק את האינסטגרם, למחוק את כל הדברים הלא צנועים, לא לראות דברים לא צנועים, כל מיני סרטים שמתגנבים שם, כל מיני דברים לא צנועים. ממש לעשות מסירות נפש גדולה, כי אם אדם יראה ראיות אסורות, ודאי שהוא ייכשל באבון זרע לבטלה. לכן בסייעתא דשמיא, רבותיי, השם ישמור עליכם, השם אוהב אתכם, אהבה גדולה בעזרת השם. אהבתי אתכם, אמר אדוני, נתחזק כולנו לאבא, נחזור לאבא, כל זה, אנחנו הולכים לעבור בירור גדול בעולם. והבירור הזה הוא לא פשוט, ומי שישמור את הברית, מי שיתחזק בברית, ביסוד, אז בעזרת השם יתברך, יהיה לו שמירה, הגנה גדולה מאוד, לא להסתכל בנשים בכלל. לשמור על הברית, על היסוד, ממש להיזהר במקלחת, להיזהר בכל מיני מקומות צנועים שהאדם נמצא בהם לבד, ויצר הרע מנסה לתקוף, לזכור את יום המוות, לזכור שהשטן מחכה בחוץ, חס ושלום למי שיפגום ברית, לא עלינו, לא עליכם, ממש להתחזק חזק חזק, ומי שישמור את הברית שלו, ישמור על העיניים שלו, ויזכה ללמוד תורה, ודאי שיזכה לעבור את הכל, בשמחה ובטוב לבב, יהיה שמור ומוגן, והכוח שלכם גם לשמור על ההורים, ולשמור על המשפחה, למי שישמור על הברית, לא להסתכל בברית, לא לגעת בברית, יהיה לו כוח גדול להציל את האחים שלו, את האחיות שלו ואת ההורים שלו, ממש ממש בעזרת השם, כי מי ששומר את הברית נקרא צדיק וקדוש, ואין הקורונה ואין שום מחלה ושום שטן לא יכול לפגוע בו לעולם. לכן בעזרת השם יתברך, כל אחד יתאמץ במסירות נפש, בקדושה, בברית, ביסוד, והבחורות, הנשים, בעזרת השם יתחזקו בצניעות מאוד מאוד, ולמחוק מהר תמונות, מהר מהר, ששום גבר לא ייכשל בהם, שלא יהיה כוח לשטן לשלוט בה, חס ושלום, שלא יעשה חס ושלום כל מיני, רחמנא ליצלן, מרין בישין, כל מיני חולאים, כל מיני אסונות, השם יצילנו. בת ישראל תקבל על עצמה להיות צנועה, בת ישראל תקבל על עצמה לשמור על עצמה, שלא יראו אותה, שלא תיכשל ולא תכשיל, חס ושלום. וזה הצניעות שלה, זה השמירה שלה, זה החומת מגן שלה, שהנחש והקרב, קליפת הנחש והקרב לא יכולים לגעת בה, לא יכולים להתקרב אליה.
ולהתחזק בעזרת השם בתפילה לבורא עולם בכוונה, להתפלל להשם יתברך. בכוונה זה לפחות לעשות קול של בכי, שאדם מתפלל, יסלח לנו, אבינו, כי חטאנו, ויבכה, ויתוודה בתפילה, ויבכה להשם יתברך בתפילה, כי זה זמן של עדנה דריתך, זה מידת הדין מתוחה בעולם, והעולם הולך לעבור כל מיני תיקונים וברורים אחרונים, רחמנא ליצלן, לפני הגאולה, ויהיו הרבה אבדות, לא עלינו, לא עליכם. ויהיו הרבה אבדות, וזה קשה, לא עלינו, לא עליכם, אבל מי שיחזיק בתורה הקדושה, מי שיחזיק במצוות, בת ישראל שתהיה בצניעות, בת ישראל שתמחוק את התמונות שלה, בת ישראל שתקבל קבלה גמורה, בעזרת השם יתברך ללכת בצניעות, שיהיה בעזרת השם חציות צנועות כמו שצריך, שלא יהיה מבליט צורת האיברים, שיהיה גרביון כמו שצריך, שלא יהיה שקוף ולא ייראו הרגליים שלה חס ושלום, שלך עם חולצות צנועות, שלא ייראו האיברים, שלא יהיו דברים צבעוניים, שיהיו הכל יהיה כמו שצריך בגדר ההלכתי, אז בעזרת השם אומר הזוהר הקדוש לא ישלוט בה לא הקרב ולא נחש, כמו שאמרנו, ותתחזק בתפילה, וכל יום וכל הזמן בעזרת השם יתברך תתמיד בסייעתא דשמיא, במחשבות טהורות, ולעשות עוד דברים טובים, בהרהורי תשובה, איך לתקן את העבר ואיך לכפר על העבר. תמיד כולנו נתחזק ביחד בעזרת השם בעניין התשובה, כל הזמן יהיה ליבנו תמיד לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, תמיד הלב להשם יתברך, כי רחמנא ליבא בהא, השם רוצה את הלב שלנו, הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחזק כולנו, זה הבירור הזה, כל מה שקורה בזמן הזה שלנו, אנחנו זוכים לקבל משיח, זה חבלי לידה, זה הצירי לידה של המשיח, זה כל הצעקה והבכייה הזאת, כל מה שקורה בעולם, זה הכל לפני שהולך להתגלות עלינו אורו של משיח ותקיעת השופר, אבל לפני זה השם ישמור ויציל, העולם הולך לעבור בירורים קשים מאוד, לא עלינו, לא עליכם. אבל כל אחד ידע נאמנה שכל מי שיחזיק חזק בקדושה, בברית, ביסוד, בתורה הקדושה, בצדקה, בתפילה, בבחיות להשם יתברך, ודאי יזכה לעבור את הכל, יש שמור ומוגן. ממש כי מלאכיו יצא ולך, ממש, מלאכי השרת, מלאכים של צדקה, מלאכים של שמירת הברית, מלאכים של צניעות, בין איש בין אישה, בעזרת השם יתברך, ודאי כי מלאכיו יצא ולך לשמוך בכל דרכיך, בעזרת השם יתברך, אדוני ישמור צאתך עבורך מעתה ועד עולם, יש שמירה והגנה גדולה מאוד, מאוד מאוד מאוד, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, יהיה שמירה גדולה לאדם, אפילו מה שנראה סביבנו, השם ישמור ויציל, והוא רחום יכפר עוון, ולכן צריך שמירת שבת ביותר, רבותיי, צריך שמירת שבת ביותר, שכל אדם ילמד, יקבל עצמו ללמוד הלכות שבת, שבת והלכותיה, כמו שאמרנו תמיד, בעזרת השם יתברך, והתחזק מאוד בשמירת השבת, בכבוד שבת, בבגדים לכבוד שבת, בעזרת השם יתברך, בתפילות, בתהילים בשבת, בלימוד התורה בשבת, שלא לישון בשבתות, להשתדל כמה שאפשר, גם אם אדם הולך לנוח, אז חצי שעה, לא יותר, להשתדל לשמור על הזמן היקר של שבת קודש, כי מהשבת אנחנו מאירים על כל השבוע. והשבת יש בה כוח אדיר מאוד מאוד מאוד, היא כלולה מכל הקדושות ומכל השמירות, מכל הישועות, מכל הניסים הנפלאות, הכל טבוע והכל נמצא ביום השבת קודש. ושאדם מקבל את השבת, יקבל אותה בעזרת השם, ישתדל אפילו 40 דקות, אפילו חצי שעה לפני בעזרת השם כניסת השבת, יקבל את הקבלה הזאת, זה מסוגל ממש מאוד מאוד לחולל ניסים ונפלאות, ויכבד את השבת מאוד, להיזהר ללמוד בשבת קודש, לנצל את השבת ולהיזהר משיחת חולין, ולשיר שירים בשבת, להנג את השבת, לעשות להשם יתברך נחת רוח בשבת, להיזהר ממחלוקת, מכעסים, שלא נדבר על מי שחס ושלום מחלל שבת, השם ישמור ויציל, חס ושלום כתוב מפורש בתורה, מחללי עמות יומת, השם יצילנו והוא רחום יכפר עוון, בעזרת השם יתברך לכן, כל משפחה, כל בית ובית מישראל, יתחזקו מאוד בקדושה, בצניעות, בעזרת השם, בנות ישראל בצניעות מאוד, במסירות נפש, כל בת ישראל שתשמור על עצמה, וכמו שאמרנו, למחוק את כל התמונות, למחוק תמונות מהאינסטגרם, מהפייסבוק, למחוק תמונות כל מיני תמונות שהעלו, כל מיני דברים לא צנועים, כי זה חז ושלום מחטיא את הרבים, וחז ושלום זה מעורר את מידת הדין מאוד מאוד, ובן של מלך ייזהר מאוד ממיריות אסורות, מכל מיני סרטים, עכשיו נמצאים בבתים, אז יש יצרה גדול, מה לעשות, אז רואים הרבה סרטים, רואים כל מיני דברים ונתקלים, נתקלים בכל מיני דברים לא צנועים, השם ישמור עליכם, השם יציל אתכם מהשטן, מקליפת נחש, מקליפת הקרב, ואותנו ואת כל בית ישראל, אמן. לכן בעזרת השם, נתחזק כולנו בקבלה גמורה בלב הנפש, מה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, קבלה גמורה, בא אני איתך, בא עד הסוף, גם כי ילך בגיד צל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי ריבונו של עולם, ולא לפחד לפתוח בה השם יתברך בביטחון גמור, כי הבוטח בה אדוני, חסד יסובבנו, רק כשאדם יעשה את ההשתדלות לשמור על עצמו, והקורונה זה כלום, זה כלום, לעומת החטאים, רבותיי, צריך לדעת, כי הגמרא אומרת אין הערוד ממית, אין הנחש ממית,
אלא החטא ממית, הפשעים ממיתים, המוות, זה החטאים, כמו שאומרת הגמרא בשבת, נוני, אמר רבמה, אין איסורין, בלא עוון ואין מיתה, בלא חטא. זאת אומרת, זה עיקר הכל, מזה צריך להיזהר. אנשים, אני שומע כל היום, קורונה, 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 מה זה קורונה? תיזהרו מלשון הרע, תיזהרו חס ושלום ממחלוקות, משנאת חינם, חס ושלום מעניין של חילולי שבת, מפגם הברית, בת ישראל תיזהר שלא יראו שום דבר שעלול חס ושלום להכשיל אותה בעניין של הצניעות. אז שאדם יהיה שמור ומוגן, אז ממילא בעזרת השם יתברך, הקורונה היא לא מדברת בכלל, זה לא נחש, זה לא הקרב, השם יצילנו מכל הדברים הרעים, ובעזרת השם נזכה לעבור את הכל ברחמים גדולים, במסירות נפש, השם עליכם תחיו לעולם, עם ישראל היקרים, עם ישראל היקרים, עם ישראל חזקים, עם ישראל קדושים, עם ישראל טהורים, עם ישראל אוהבים את המצוות, עם ישראל אוהבים את השם יתברך, עם ישראל אוהבים את התורה הקדושה. ודאי, ודאי, קודשא בריך הוא ירחם על עם ישראל, יפרוס סוכת שלמה עלינו, ובעזרת השם כולנו ביחד, בלב אחד, נמליך עלינו את מלך מלכי המלכים, ובעזרת השם בקרוב ממש נזכה לגאולה של מלך המשיח, לאורו של משיח בעולם, שיתפשט עלינו ברחמים גדולים, לתקיעת השופר, בעזרת השם ובא לציון גואל, נזכה כולנו לרפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, נתחזק עוד ועוד במסירות נפש לאבא שלנו, לאבא יקר, לאבא שאוהב אותנו, ובעזרת השם בעיקר להגדיל תורה ולהדירה רבותיי, להתמיד בלימוד התורה, בעסק התורה, שהתורה יגו נמגנה ועצו למצלה, וכמו שאמרתי תמיד, לדאוג כל מי שיכול לתת לחם, לפחות לחם אחד למשפחה ענייה, בעזרת השם לחמים, להרבות בדבר הזה בעזרת השם, ואז יתקיים בנו הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיחי, אמר רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? חבלו של משיח זה כל הצורות, זה כל האסונות, זה כל הקורונה, כל המגפות, כל הדברים הקשים ביותר בעולם. מה יעשה אדם וינצל מזה בהבטחה גמורה של רבי אליעזר הגדול, שיעיד על זה החפץ חיים הקדוש, שאם יעמדו כל גדולי ישראל ממתן תורה ועד אחרית הימים, לא יתעקסו עצה יותר טובה מזה לעם ישראל. אין עצה יותר טובה מזה בעולם, אין יותר חזק. אתם שומעים שאומרים הרבה דברים, תעשה את זה, תנצל, תעשה את זה, תנצל. יש משהו שעולה על הכל. אין יותר חזק מזה. זה עסק התורה במסירות נפש, בתעני דיבור. זה עיקר הכל, תזכרו את הדבר הזה. בעזרת השם יתברך כל אחד, לפי הזמן שלו, לפי היכולת, להתאמץ מאוד, אבל בתעני דיבור. לא להפסיק באמצע לימוד התורה הקדושה, בשום אופן, בעזרת השם יתברך. למסור נפש וללמוד תורה בתעני דיבור, ברצף. שעות בעזרת השם, כל מי שיוכל בעזרת השם, לפחות שיהיה לנו כל אחד לפחות שיהיה שעתיים, מי שלומד ברוך השם והזמן שלו פנוי כל היום וכולי, עכשיו בפרט בזמן הזה, אז הקדוש ברוך הוא פינה לנו את כל הזמן, אז כל אחד יכול ללמוד הרבה, אז הציבי לך ציונים, שאני עכשיו מציב לי 3 שעות ברצף, אחר כך אני אעשה הפסקה, יוכל משהו, יחזור עוד 3 שעות, עוד שעתיים, מי שלא יכול, יכול שעה, שעה, שעתיים, שעתיים, לפחות שעתיים, מי שאין לו אפשרות וכולי ככה, קצת דחוק בכל מיני עניינים, לפחות שעתיים, מי שיוכל שעתיים, זה דבר גדול, יש בזה עניינים על פי הקבלה, אבל ברצף, אני לא מפסיק בדיבור לעולם, ברצף, לא לטלפון, לא כלום, לא כתיבה, שום דבר, כלום, כלום, כלום. שלא להתייחס לטלפון, לשים אותו בצד, אחרי שעתיים ייתן הודעות, ייתן כל מה שצריך הכל, ויוכל לחזור ללימוד. אבל מי שילמד שעתיים ביום רבותיי ברצף במסירות נפש, בעזרת השם, מסירות נפש הכוונה שהוא לא מפסיק בלימוד שלו, אז בעזרת השם ויתן לחם לעניים בהתמדה רבותיי, גם בשבת יחלקו חלות ויעשו צדקה בכל יום, ודאי, ודאי, ודאי שיהיה להם לב בטוח בהשם יתברך, שיזכו להינצל מכל רע בעזרת השם יתברך. וכמו שאמרתי, נתתי את העצה הזאת לתלמידים קרובים, גם אמרתי בעזרת השם יתברך, שנתחזק בדבר הזה, כי הרבה אנשים שואלים, ואיך, אבל תראה, אבל אם ייפגש עם מישהו שהוא חולה קורונה, לא עלינו לא עליכם, אז אני אומר, סיפרתי גם בשיעור האחרון שהיה בבני ברק, שמשמור עליכם, ששני תלמידים שלי נפגשו עם בן אדם שהוא חולה קורונה, התנשקו איתו, והתחבקו איתו, כן, כי לא ראו אותו הרבה זמן, במחוץ לארץ, לא עלינו לא עליכם, ישבו איתו 0.5 שעה, מדברים איתו 0.5 מטר, 0.5 שעה, רבותיי, מדברים אדם חולה קורונה במצב קשה, לא עלינו לא עליכם, והם לא נדבקו. הם לא נדבקו, ואנשים רק לחצו לו יד, היו בבידוד ונדבקו. לא עלינו, לא עליכם. זה אמיתי, רבותיי. למה? כי היה להם זכות של תורה. היה להם זכות של צדקה. היה להם זכות של שמירת הברית. היה להם זכות של כיבוד הורים. היה להם זכות של שמירת שבת. בעזרת השם, שמירת העיניים. שיש את הזכויות האלו, רבותיי. גם כי ילך בגי צל מוות, לא ירא רע. גם אם יהיה אדם בתוך הקורונה, סביב אנשים של קורונה, סביב אנשים שהם נגועים, לא עלינו, לא עליכם, לא יירא רע. למה? כי אתה עמדי, אני שומר את הברית, ריבונו של עולם. אני לבן, אני נקי וטהור לפניך.
אז בעזרת השם אל תשכחו את הדבר הזה, שמי ששומר בעזרת השם, גם אם הוא יהיה סביב אנשים כל מיני וכולי, אין לו מה לדאוג, אין לו מה לפחד מכלום. בעזרת השם יתברך, בין איש בין אישה, רק לשמור על הקדושה, לשמור על הצניעות, בעזרת השם ודאי יהיה סייעתא דשמיא הגדולה. אוהבים אתכם עם ישראל היקרים, מפה מירושלים טובבה, בשם גדולי הזקנים המקובלים פה בירושלים, אני רוצה לברך את כולם לחיים ארוכים, טובים תוקנים, לתורה וירת שמיים, רפואה וחיים, נחת ושלווה, רוגע ושמחה, להרבה תורה וירת שמיים, לשמירת הברית, שמירת היסוד, לעסק התורה הקדושה, ובנות ישראל בצניעות, בעזרת השם, כל זוג ישמו טהרת המשפחה, ייזהרו מאוד לשמור על קדושה של טהרת המשפחה, שיש בזה כוח גדול לבטל את כל הקליפות. כמובן, כמו שאמרנו, את קליפת הנחש, קליפת העקרב, טהרת המשפחה, יש בה כוח אדיר מאוד. בעזרת השם, כולם יתחזקו ויקבלו את הקבלות האלו, יקבלו את כל התורה עליהם. בעזרת השם, בוא נשאל, אני רוצה לקיים את כל התורה כולה. רק תעזור לי, אני אלמד עוד דבר ועוד דבר, ואני אעשה, אני מקבל עליי, ריבונו של עולם. ואז כבר השם יתברך, מעלה עליו הכתוב, כאילו קיימת את כל התורה כולה. אז בעזרת השם יתברך, אל שדי יברך את כולם, יהיה לכם חלכם לאורייתא, בעזרת השם יתברך, יהיה לכם ניסים ונפלאות, נקבל את המשיח ברחמים, קבל את אבא שבשמיים, את הגאולה, בית המקדש ירד משמיים, בקרוב הכל, תחיית המתים, הכל זכינו בדור הזה, בעזרת השם, יש לנו את הזכות הזאת לזכות לכל הטובות, ולגאולה האמיתית, בפרט, בכלל, לחיים טובים, אוהבים אתכם, תודה רבה, שמשמור עליכם, ממני מנחם הקטן, מצפה לישועה, תודה לבורא עולם, בשורות טובות, אוהבים אתכם, תצליחו עם ישראל יקרים, אוהבים אתכם, אוהבים אתכם, תודה לבורא עולם, יתגדל ויתקדש שמרבה, השתבח הבורא בכל העולמות, בשורות טובות, אמן.